איך נכנסים לאפליקציית לאומי ללא צורך בהקשת סיסמה? היכנסו לחשבון שלכם באפליקציה. לחצו על התפריט בצד ימין למעלה. גללו למטה ובחרו בהגדרות סיסמה ושירותים. לחצו על הזדהות חכמה. בחרו את צורת ההזדהות שתרצו להזדהות באמצעותה. הזדהות באמצעות טביעת אצבע, באמצעות תבנית או באמצעות זיהוי הפנים. אם ברצונכם להזדהות באמצעות תבנית, בחרו הזדהות עם תבנית. הזינו את תאריך הלידה שלכם ולחצו המשך. ציירו את התבנית שתרצו להזדהות באמצעותה ולחצו המשך. זהו, מהכניסה הבאה לחשבון תוכלו להזדהות באמצעות התבנית שיצרתם. מעדיפים להזדהות באמצעות טביעת אצבע? בחרו הזדהות בטביעת אצבע ולחצו המשך. הזינו את תאריך הלידה שלכם ולחצו המשך. סירקו את טביעת האצבע. זהו, בכניסה הבאה לאפליקציה תוכלו להזדהות באמצעות טביעת האצבע שלכם. מעדיפים להזדהות באמצעות זיהוי פנים? בחרו הזדהות עם זיהוי פנים. לחצו המשך. הזינו את תאריך הלידה שלכם ולחצו המשך. לחצו אוקיי. זהו, מהכניסה הבאה לחשבון תוכלו להזדהות באמצעות זיהוי הפנים שלכם. זה שירות. זה לאומי.